תתבייש, איך מרשים דבר כזה. אם צריך לשים לך הדסת בקשיש, ממתנה גדולה, אך כשאיש לא ירגיש, אז זה מי לא אני, לטורקי את זה יגיש. ולכל היהודים שמחה וגאווה, כל הכבוד לשר, וכל הכבוד לשר. כשהיה השר מונטיפיורי בן 100, אמר מספיק לידי הנשמה שלי שבעה. הלכו מיליונים לירות ופרנקים ובשליק, אבל ליהודים זה אף פעם לא מספיק. אמרו לו כבודו, רק יבוא ויסתכל, צריך לבנות עוד חדר לקבר של רחל, להטביע את הכותל המערבי, בלי נווה שאננים יהודים יש להביא. ומי אם לא אתה, יא מורי הלבבי. שהיה השר בן 100 שנה, נשקו מלאכים בנשיקה האחרונה, וכך את העיניים עצמנו בבוקשו, רק אבן ירושלמית מתחת לראשו. עטוף טרי של משק נח בתוך ארון, ומה